התשובה היא כן מהדהד. פתחנו חמל מכירת כרטיסים כבר באיזה 5 לפנות בוקר. אנחנו הערב ניסינו לבדוק כמה מהר נצליח לרכוש כרטיסים. סוף סוף, השעה 8 נפתחה מכירת הכרטיסים באירוויזיון. ניתן לראות שאני מספר 10,910. מחירי הכרטיסים לאירוויזיון בישראל גבוהים, אבל הכרטיס היקר ביותר הוא לגרינרום, לא פחות מ-2,000 שקלים למושב בגמר. מדובר באותו מתחם שבו יושבים הזמרים בזמן ההצבעה המותחת, והערב אנחנו מביאים בפעם הראשונה הצצה למקום שממנו יצאו הרגעים הדרמטיים ביותר באירוויזיון של כאן 11 בתל אביב. זו הדמיה הראשונה של האולם שיהיה בביתן 2. המתחם עם הבמה שעליה יופיעו המתחרים באירוויזיון יהיה בביתן 1, אולם נפרד. גם כאן, כמו במתחם ההופעות, ניכר הקונספט של המשולשים שההשראה שלו היא מגן דוד. זאת הבמה, יש לכם פה את הלדים של בית החינוך. זה הגולדן סרקל, המקום הכי שווה להיות בו. זאת חוויה קצת אחרת מהחוויה הרגילה שיש בצפייה באירוויזיון. אני לא יודעת אם זה יהיה מעריצים או אנשים שרוצים לחוות איזושהי חוויה אחרת וקצת יותר נוחות. בביתן 2 ההופעות יועברו בשידור חי על מסקי ענק, והמנחים יעברו בין שני האולמות וישלמו משניהם. בגרין רום ישבו יחד כל המשלחות של האירוויזיון, וגם הזמרים אחרי ההופעה שלהם יגיעו לשבת שם. מי שיושב בגרין רום עם הקהל זה האנשים הכי נרגשים, מפוחדים, מבוהלים, ומצפים לזכות. בשנים האחרונות הגרין רום היה בתוך אולם ההופעות, אך השנה החליטו בהפקת האירוויזיון של כאן 11 להחזיר עטרה ליושנה כדי להצליח להגדיל את מספר היושבים בקהל. 1,500 צופים ישבו בגרין רום, כרטיס לחצי הגמר יעלה 1,000 שקלים. It is going to be the first time for 8 years I don't get tickets for Eurovision. Well, that's sad. They're very expensive though. Really, really expensive. I am ready to party. I am very nervous. אם אני לא אצליח להשיג כרטיס, אני אלך לראות את כל המופעים ביורוויז, עם שאר המעריצים, זה עדיין יהיה מאוד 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 כיף. קצת לפני שקובי מרימי יעלה לבמה, מכאן יינתן אות הפתיחה לגמר של תחרות השירה הנוצצת בתל אביב.